שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים לעוד מתכון. היום אני עושה מתכון של ידידי מוטי ברון. המתכון הוא של קציצות שניצל, ואתם מוזמנים להצטרף אליי להכנה. בואו נצא לדרך. אז כמו שאני מתחיל כל מתכון, כמעט, אני מתחיל עם שלב הקיצוצים. יש לנו כאן 5 גבעולי בצל ששטפתי אותם והורדתי מהם את החלק הלבן, ואני קוצץ אותם דק. לאחר מכן אני קוצץ גם צרור של פטרוזיליה. וגם אותו הפלא ופלא נכניס לאותה קערה בדיוק. לוקח 8 פרוסות של שניצל וחותך אותן לקוביות קטנות, זהירות על הידיים. הסכין צריכה להיות די חדה על מנת שתחתכו בקלות, ואני מצרף אותן גם כן לפטרוזיליה ולבצל. כך אני עושה עם כל 8 פרוסות השניצל שלי. התחלתי לחתוך לקוביות את כל פרוסות החזה, אני מוסיף 3 ביצים. אני מוסיף כמון, שוב, אין כאן כמויות, זה עניין של טעם, הייתי אומר משהו כמו כפית שטוחה, משהו כזה. אני מוסיף פפריקה מתוקה, ידיים. סדר גודל של כף שטוחה, מוסיף מלח, כפית ופלפל שחור, חצי כפית. ומה שנותר לי לעשות עכשיו זה פשוט לערבב את הכל ביחד. זה החלק הכיפי מבחינתי. יכולים לראות איך זה נראה. חבבתי, אני מוסיף כמה כפות של פירורי לחם על מנת להקשות מעט את התערובת, ואני שוב מערבב אותם עכשיו כבר עם כף. ואני משאיר את התערובת הצבעונית הסגונית הזאת ביחד כחצי שעה במקרר על מנת שתהיה ספיגה של טעמים. ונתראה בעוד כחצי שעה. אם עכשיו שמים שמן במחבת, שמות מכובדת, ומדליקים את האש. עכשיו רק לתשומת לבכם, מאחר והתערובת שלנו די דלילה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט לוקחים עם הכף
פרסקים לתוך השמן, אבל ניתן לו קודם כל להתחמם. נתחמם, פשוט אנחנו לוקחים כף, לוקחים מהבלילה ומכניסים בעדינות לתוך השמן ומשטחים. ומשטחים. לכן יותר קל, מזלג אחת מחזיקה, מזלג אחת הופכת. טיגון כאן הוא די מהיר, לכן כדאי לשים לב שהקציצות לא יישרפו. ולאחר שהקציצות מטוגנות מפני הצדדים, אני פשוט מוציא אותן לנייר סופג, והצלחת עם נייר סופג. תודה רבה. שוב אני אומר, זה לוקח, הולך די מהר, שימו לב. לעשות זה להודות למוטי ברון על המתכון ולאחל לכם חג שמח ולהתראות במתכונים הבאים. להתראות. אני רוצה רק להראות לכם כמה שהם שחומים, יפים וריחניים. אי אפשר לפספס את הדבר הזה. נכון שאני אעלה אחרי זה תמונה, אבל חייבים לראות גם בווידאו. אז שוב תודה למוטי, להתראות.